פאדי עבדאללה ת'אבת הוא צלם עזתי שקיבל הכרה בינלאומית בזכות עבודותיו המרהיבות והמדהימות. פאדי יספר על איך זה מרגיש להיות אמן בינלאומי כלוא בעזה. אוקיי, סבח עליכום. וואו, אולה סבח לחיר. יא אללה, היי הקמרה שו שופנה סור מנה. פאדי, אחכי לנע עני לבדאי. في انا قرأت الجملة اللي فيها انت قلت سمعت الشطر تبع الكاميرا. احكينا عن هاي اللحظة. يعني بعد تخرجت من التربية الفنية كنا طالعين في رحلة رسامين وحسيت في راجل جنبي مسك الكاميرا وعمل بالشكل هذا بالضبط هيك. فلما ضغط على زر الشطر حسيت انه في حد داخلي اندار عليه دلو مية. تمام؟ لما اندار عليه دلو مية فمثل المارد صحي هيك ورفع المية وانه بفكر بده يعمل اشي. بعت لناس كان مش كتير بغزة متواجد، بعت لناس انه بجيبولي من الامارات جابولي وانطلقت. طبعا انطلقت اجوب كل الشوارع. كان في هيك عمل صورة معينة أو مشروع بعرفش اللي هيك كان مهم، كان علامة على صعيد شخصي وعلامة على صعيد مهني. في صورة كتير انتشرت، الطفلة الصغيرة اللي ماسكة بإيدها الكتب اللي بتصرخ، شفتيها؟ يمكن شفتيها. هاي صورة منتشرة على مستوى العالم جدا، لكن في ناس أخذوها بشكل مغلوط، ومن هنا انا يعني بقول انه هاي الصوره اللي مصور فادي ثابت حكوا انها من سوريا وحكوا انها من العراق وحكوا انها من افغانستان، وانتشرت بطريقه رهيبه جدا. لكن انا كنت ماخذ على نفسي عهد ما بدي احكي عن قصه البنت هاي، لكن بالاخر اضطريت اني احكي على قصه البنت هاي، انه كان في قصف مدفع جنب بيتهم، وهي مع الخوف انا كنت بامشي جنب الشارع، هي طلعت بالشارع ومع الخوف. تخيلي مش ماخدة معها ساندويش، مش ماخدة معها ملابسها، ماخدة معها ربما كتبها وكتب اخوتها والصغار، ماخدة مجموعة من الكتب وشاردة من القصف المدفعي. انا بعتبر هذه الصورة هي ايقونة للحق في التعلم، الحق في الحياة. فادي اختار انه يصور وجوه اطفال اللي فيش فيها دم، فيش فيها قتل، فيش فيها أشلاء، رغم أنه أنت قبل شوي كمان أنت حكيت عن الأشلاء. فسؤالي هو ليه كان هذا الاختيار؟ لكن أنا أخذت لنفسي منحة أسلوب خاص أني أصور وجوه الأطفال البريئة المحرومة، نوصل فكرتهم للعالم من خلال عيونهم، وأخذت العيون الملونة عشان أقول للعالم أنه مش بس ألمانيا وبريطانيا والنمسا والنرويج اللي فيها عيون ملونة وماخذة حقوقها، لكن ابن غزة المسكين، الطفل ابن غزة اللي مش بلاقي ياكل ولا يشرب ومحاصر، منوصل رسالة من خلال عيونهم الملونة والبريئة انه غزة كمان ما تناموا عنها، فيها عيون حلوة وفيها اطفال حلوين، لكن الفقر شوية شوية خرمش وجوههم. وكأني بتعرفي شوية رجاء بحكي، وكأني بحكي انه احنا نفسنا نعيش. تخيلي انا 40 سنه عايش ما شفتش يوم بدون احتلال. انت فاهم انه الشيء الوحيد اللي جاي على بالي اقول لك اياه، انت ما ينفعش تضلك محبوس، انت ما ينفعش تضل محبوس.
الأولاد اللي هن تقريبا مركز، مش بس مركز التصوير تبعك فادي، هم انت منشغل فيهم صح؟ صحيح. مشغول بالأولاد، والشعور هذا تبع انه بتصور هاي الطفولة وهاي الحالة الإنسانية تحت الإعصار، كيف بتحس وانت بتصورهم؟ أنا مرة كتبت بوست على فيسبوك إنه أنا محتاج حصانة نفسية، حصانة نفسية. ليه؟ لأنه في الآخر أنا إنسان، أنا إنسان يعني زيهم، بعيش الضغوط وبعيش الواقع، لكن أنا رسالتي صادقة، ولأنه رسالتي صادقة كثير بتنهد، كثير صارت تجيني التنهيد هاي، مش قادر آخذ نفس، متخيلة؟ مش قادر آخذ نفس. ليش؟ لأنه الألم أنا بعيشه كمصور. إنجاز تحت كل اللي أنت بتحكي عنه. أهم إنجاز إنه أنا رغم كل هذا، رغم إنه ملايين من المصورين الأحرار بالعالم بيقدموا لجوائز، كان شباب غزة دائما لهم حضور الأوائل. تخيلي. على فكرة تعال نحكي عن الجوائز شوية، كم من جائزة أخذت؟ أنا فحصت ما فيش جائزة في العالم العربي إلا أنت أخذتها. قبل شهور أخذت جائزة من بلجيكا اسمها جائزة السيدة إنسانية، بيقدموها يعني كنت أنا وناصر اللحام وسناء موسى وثلاثي جبران، في اثنين من غزة كمان. السنة هاي أخذنا هاي بيعطوها على عمل إنساني أنت بتقدمه. أنا أخذت على الفوتوغرافيا، إشي كبير على مستوى العالم، إنه بيعطوك تمثال السيدة إنسانية، واحنا مش عايشين، احنا مش عايشين في الانسانيه. تخيل انه انت شو، كيف يعني التناقض. انا بيجيني فرص اني بدي اسافر، بدي اطلع، بدي اوصل فكرتي، بلاقي الدنيا مسكره بوشي، كيف بدي اطلع؟ يعني اقول لك انا استلمت جوائز كثير، استلمت جوائز كثير، كان نفسي اني اطلع على المنصه واتوج كانسان محترم، لابس قرافه وبدله وحاطط عطر ورش عطر، بدل ما هو بالعرق، شايفه كيف بالعرق والقرف اللي احنا فيه، تمام؟ لكن انا اضل اتحصر بحصرتي، عشان الاحتلال، وعشان الجندي، بس ارجع خلال. عشان الجندي اللي حامل الحديده وواقف وبيمنعني، بيقول لي لا انت من غزه، روح للبيت، روح للبيت، تمام؟ شو هاد الشعور فادي؟ بس انا نفسي اطلع امثل، انا نفسي اقف جنب صوري عشان احكي القصه، عشان احكي قصه الاطفال. لا هو ما اي واحد بده يتكلم على لساني ما حيحكي نفس القصه اللي انا عشتها وعايشتها وشفتها. أصعب شعور هو الشعور بأنه لا تستطيع فعل شيء، فهو ألم وهو حزن وإلى آخره إلى آخره، بس هو كمان شعور بأنه أنا لا حول لي ولا قوة في تغيير الوضع إلا يمكن بالأشياء البسيطة اللي أنا بعملها. والتقاطع بيننا انه انت فلسطينيه، تمام، وانا فلسطيني، تمام، انت فلسطينيه وانا فلسطيني، لكن ليش ابن غزة الفلسطيني بيدفع بالغالي، بيدفع بالدم وبيدفع بالأشلاء وبيدفع بالموت، وانت فلسطينية ما بتدفعي نفس الثمن، وكل الفلسطينيين في كل العالم ما بيدفعوا الثمن زي اللي بيدفعه ابن غزة، لأنه بيدفع من اللحم الحي، زي ما بنقول بيدفع من اللحم الحي. يعني أنا فنان وأنا مصور وأنا بنقل حالة إنسانية حلوة جدا، لكن ما بقدرش أعزل حالي عن الواقع، أنا بيتمرس علي قهر. مصور بهذا الحجم اللي انت فيه اليوم شخصيا ومهنيا فادي، بشو بتحلم ولا بتحلمش؟ لا بحلم طبعا، بحلم اني الف العالم كله واوصل رساله الاطفال هذول، رساله اطفال غزه، رساله الحريه ورساله السلام. بحلم اني اعمل معارض في كل العالم اوصل رساله الاطفال هذول، لانه رسالتهم صادقه. لما انت تشوف صورهم، تشوف عيونهم، تشوف الامهم، تشوف احلام بسيطه، احلام صغيره. المطلب الاول انه احنا من حقنا كفلسطينيين اتهجرنا من بلادنا، انه احنا نرجع على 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 بلادنا. بعرفش حل سياسي مش حل سياسي، بس انا حقي اني ما ضلش عايش في غزه، انا بدي ارجع على بئر الصرع اللي هي ارضي وارض جدادي واللي حكوا لي عنها جدادي، وغير كثير بدهم يرجعوا على بلادهم. بنشوف حل سياسي، احنا ما شوف حل سياسي، حل اقتصادي، ما بعرف كيف، بس احنا حقنا اني انا اجي اشوفك من غير ما 100 جندي يوقفني،
واتساءل وبدا يطلع لي ورقه تصريح والله ما يطلع لي، من حقي انه انت صديقي اجي اشوفك انا ان في بلاد كل انتم عايشين فيها، من حقي اشوف الناصره واشوف يافا واشوف حيفا واشوف اشوف اللد، ومن حقي اشوف الخضيره والعفوله، من حقي ان اشوف. اذا احنا محاصرين راح نوصلها عن طريق الفيسبوك وعن طريق تويتر وعن طريق الانستغرام، وراح نفتح شبابيك ونوافذ من بيت من بين الجدران المكسره ومن بين القصف ومن فوق البيوت المدمره. احنا عندنا فوق البيوت المدمره حطوا فرق موسيقيه وغنوا وغنوا للحب وللحريه وللسلام، لما يلاقوا حل الانسان للناس يعني. اسمع، في كمان اكمل اسالك كتير، بس انا بتخيل قلت كل الشغلات. شكرا كتير. شكرا لك كثير، يسعد قلبك، شكرا لك، شكرا للمصور اللي تعب معنا تحمل. الله يعطيك العافية، يعطيك انت العافية بهذا الحم قعدت. يسعدك، يعطيك العافية، موفقة دائما، يعطيك العافية مبسوط فادي، يسلموا كتير عن جد، شكرا جزيلا، يعطيك العافية. לפני יומיים פאדי סיפר לי שהצליח לצאת מעזה למצרים ומשם ללבנון על מנת להציג את עבודותיו. פאדי ימשיך לספר את סיפורם של ילדי עזה. אנחנו נפגש בשיחה הבאה. הטרנספוביה מתחילה במסדרונות הממשלה! הטרנספוביה מתחילה במסדרונות הממשלה! טרנסיות לא שותקות, הן עושות מהפכות! טרנסיות לא שותקות, הן עושות מהפכות! הקהילה הלהט"בית צברה שנה כותרות ועשתה הישגים מרשימים, אבל מה לעשות שדווקא הטט שבלהט"ב, שזה הקהילה הטרנסית, עדיין נמצאים בתחתית גם של החברה וגם של קהילת הלהט"ב. ואנחנו הקהילה הכי קטנה בקהילה הגדולה הלהט"בית, ואנחנו בשוליים, וזה מה שעושה אותנו קצת יותר חלשות, יותר או חלשים. האוכלוסייה הטרנסית בתוך הקהילה הלהט"בית עדיין נמצאת במצב שהחיים שלה פשוט יותר קשים. היא כאילו סובלת מיותר אלימות מאשר הומואים או לסביות שמצליחים להשתלב בתוך החברה. אנשים טרנסים המון פעמים לא יכולים להתנרמל או להציג את עצמם כיותר ניתנים לעיכול. ולמה זה בעצם לדעתך? למה זה קורה? בישראל אנחנו מצליחים לאכול אנשים להט"בים כשהם עושים דברים שגם סטרייטים עושים, כשהם רוצים להקים משפחה, כשהם עובדים בעבודה רגילה, כשהם נראים כמונו, כשהם מתלבשים כמונו, אבל כשהם נראים כמו הדבר הזה, אז קשה לנו להכיל אותם. רפי פרץ, אל תדאג, עוד נראה אותך בדרג! סמוטריץ', סמוטריץ', אל תדאג, עוד נראה אותך בדרג! מה הקושי הכי גדול בלהיות טרנס נער? זה בעיקר ההבנה שהם לא מקבלים את זה שאני כאילו גבר או בן, כי אני לא נראיתי ככה, כי התהליך שלי מי' עד י"ב שהייתי איתם יחד, זה היה כזה, אוקיי, אתה רוצה להיות בן, אבל כרגע אתה ממש לא. כשאני עוברת ברחוב, כשאני הולכת למקומות ציבוריים, פשוט אני נהפכת ללאג, אני נהפכת לבדיחה, אני נהפכת לקלס, אני נהפכת כאילו להצגה. אני עוברת את הסבל הזה כבר מכיתה ב', שלא ידעו להבין אותי, לא במשפחה, לא בבית ספר, לא באף מקום, לא ידעו איך להתמודד עם העניין שלי. לטרנסיות אין סיכוי לקבל מקום עבודה כמו שלאנשים רגילים. טרנסיות נאלצות ללכת לעסוק בזנות. אני טרנס ערבי, אלוהים אוהב אותי! אני טרנס ערבי, אלוהים אוהב אותי! בעצם ערבייה מוסלמית בדואית שגדלת ברהט. עכשיו, לצאת מהארון בכל זאת, פתאום להפוך לטרנסית, זה בטח לא משהו שמתקבל בברכה. זה גרר אחריו המון תגובות רעות של אנשים רעים. ניצולים והטרדות מיניות של גברים היו נראים לי בדבר שהוא לגיטימי לגמרי, שהוא רגיל לגמרי, שזה הייעוד שלי. ופחדתי לספר למשפחה שלי, לאמא שלי, לאבא שלי, על הניצולים, כי חשבתי שאני בעצם אשמה, שאני בעצם זאתי שגררה על העניין, ושאם אני אספר אני אחטוף על זה מכות או שיקרה לי משהו. בישראל של שנת 2019, חייהם של מי שאינם נכנסות לתוך תבניות והגדרות וקטגוריות נמצאים בסכנה. הקהילה הטרנסית היא הקהילה הראשונה לשלם את מחיר הלהט"בופוביה, והיא חוד החנית של המאבק באלימות ובדיכוי המגדרי. כבר הוכחנו לכולם וקודם לעצמנו שרק ביחד אנחנו משנות. זה הזמן שלנו לשים את המאבק הטרנסי בחזית המאבק הלהט"בי. שוויון! שוויון זכויות! שוויון מלא! ולא פחות!
בעיניי הצעדה היום זה גם להילחם על החיים שלנו כטרנסים וטרנסיות, זה גם על מה שקרה בשבת, על אותו נער שנדקר, שזה לא יכול לקרות יותר, זה לא יכול להיות מצב כזה שמישהו פשוט בוחר להרים סכין ולדקור משהו רק אם להט"ב, טרנס, טרנסית, זה לא משנה. אנחנו רוצים להראות שאנחנו לא חלשים, שאנחנו לא בשוליים, שאנחנו אנשים חזקים ויפים וטובים כמו שאנחנו, ומגיע לנו שוויון, ומגיע לנו את אותם זכויות כמו של כולם, ושיתייחסו אלינו כמו כולם. הטרנסים והטרנסיות נמצאים בכל מקום ובכל חברה. הם כאן כדי להישאר, והם לא הולכים לשום מקום. נשאלת השאלה, מתי הם יזכו בשוויון זכויות? אני אצעד ואריש היום עבור כולנו. הגיע הזמן לאהוב חזק, יותר מתמיד. תחנכו לאהבה ולא לשנאה. אני לא רוצה להיות הכותרת הבאה בעיתון. אל תיתנו לזה לקרות. הפעם הראשונה שניגשתי לראיון עבודה היה בגיל 17, הגעתי ככה וקיבלו אותי מיד, לא הייתה שום בעיה. ואז הגענו למעמד צילום טופס 101 עם צילום של התעודת זהות. הייתי רשומה כזכר. על פניו היה נראה שהכל בסדר. ואז אני קולטת ששבוע לאחר מכן בעצם אין לי משמרות. אני קולטת שגם לא כל כך יוצרים איתי קשר. התקשרתי למנהלת באותו זמן, ואז היא כזה עשתה כזה מין כמו, תראי, הגענו למסקנה שאת פחות מתאימה. לבורגר קינג. אנשים טרנסים רבים מתקשים למצוא עבודה, ומעסיקים לא מוכנים לקבל אותם גם לעבודות הפשוטות ביותר, לרוב ללא קשר ליכולותיהם המקצועיות. מקומות לא אומרים, לא קיבלנו אותך כי את טרנסית, אבל למשל, אני מכירה לא מעט נשים טרנסיות ש... שאנחנו קורות חיים, סופר התלהבו מהן, אמרו, היי, איזה יופי, בואו נקבע רעיון עבודה, את פרקטיקלי כבר התקבלת. ואז היא מגיעה, מסתכלים עליה רגע, אוי, סליחה, אנחנו לא מחפשים עובדים. זה קורה גם במקומות שנחשבים מכובדים ומתקדמים, כמו חברות גדולות. ברגע שהבינו שאני טרנסית, היחס השתנה בצורה מאוד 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 קיצונית. זאת אומרת, מבן אדם הפכתי להיות או קוריוז, או מוסע לפטיש, או איזה משהו שצריך להשפיט. זה כבר לא היה, את יכולה בבקשה להכניס לי ביום חמישי. זה היה יותר, קחי תשימי את זה פה, תחי תקום, תעופי, תזוזי, תזדייני. אני לא כזאת מטומטמת כדי להבין שהטייטל הזה שינה. חלק מהחיים בעולם בתור טרנסיות זה בדיוק העניין הזה. הרבה מאוד דברים הם לא תקיפה אלימה, למרות שגם מזה לא חסר. הרבה מאוד דברים הם קטנים ומצטברים. לפני למשל בלשון זכר במקום נקבה. אני מכירה אנשים שמעדיפים שיפנו אליהם במעורבת, ומן הסתם זה משהו שהם לא מקבלים במקומות עבודה נורמטיביים, לפעמים אפילו לא אגים להם עליו. בנוסף לכך, הדרך שבה עובדים התייחסו לקולגה הטרנסית שלהם, תלויה מאוד בין הם יודעים על כך שהיא טרנסית או לא. מי שלא יודעים עליהם שהן טרנסיות, בדרך כלל יש חשש שיגלו. הרבה מאוד פעמים גם אנשים אומרים דברים טרנספוביים, גם בלי שתהיה אף טרנסית בסביבה, ולשמוע את זה כשאת יודעת על עצמך, אני טרנסית ואסור שהם יגלו. זו חוויה מאוד מאוד קשה. יכולה לקרום למצוקה נפשית מאוד משמעותית, לפגיעה בתפקוד ביום יום בעבודה. וכשזה קורה במקומות עבודה עם אנשים שאני צריכה לפגוש שוב ושוב, זה מאוד מאוד קשה. מהצד השני יש את מי ש... יותר יודעים עליהם שהם טרנסיות. במצב הזה יכולות להגפיע כל מיני הערות יותר מכוונות, דברים שנאמרים לכאורה בהומור, אבל בפועל פוגעים, וגם אנחנו מורות שהם פוגעים, לא תמיד קחו אותנו ברצינות. נכנסים לי לתחתונים עם שאלות כמו עשית ניתוח, לא עשית ניתוח, את גומרת, את לא גומרת. אני תמיד מגיעה למצב הזה שאני במקומות עבודה, שפתאום אני באמת הטייטל הזה, הטרנסית. אני לא בן אדם עם רגשות, אני לא יצור אנושי בכלל, אני הטרנסית. זה המחיר שאת צריכה לשלם. לא, אני לא רוצה לשלם את המחיר הזה. אני לא רוצה שהמחיר שאני צריכה לשלם יהיה שיטריד אותי. כל היום על שאלות מה האיבר מין שלי. התחילו לי רגשות שליליים כלפי המקום, הייתי מצליחה פחות ופחות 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 להקים את עצמי כדי להגיע למקום עבודה בעקבות דברים כאלה, בעקבות סיטואציות כאלה. היה לי הרבה פחות אמון באנשים, כי לא ידעתי מאיפה הקפה עוד הפעם תגיע. ובאיזה סוג של שאלה היא תגיע. כשכבר עזרתי אומץ והתלוננתי על הטרדות כאלה ואחרות במקום עבודה, זה בעצם מתחלק לשתי סוגים של תגובות. האחת הייתה, אנחנו איתך, אנחנו זה, ויום למחרת שוכחים מזה. השנייה הייתה, נתת על זה, לא? הנתונים היבשים גם הם לומדים לטובת הקהילה הטרנסית.
על פי הנציבות לשוויון הזדמנויות בעבודה, 68% מבנות ובני הקהילה חוו אפליה בקבלה לעבודה. למעלה מ-40% חוו הטרדות ואיומים, וביניהן גם הטרדות מיניות. לכל הנתונים האלו יש השלכות אמיתיות. למעלה משלושה רבעים ממי שחוו אפליה בעבודה, ענו כי בשל כך נפגע התפקוד שלהם בעבודה, וחמור מכך, מצבם הפיזי או הנפשי הידרדר. אבל השינוי כבר מתחיל. לאחרונה נחנך מרכז תעסוקה לקהילה הטרנסית, שנוצר ביוזמת המרכז הגאה וארגון מעברים. כך בעצם משדך המרכז בין בנות ובני הקהילה שמחפשים תעסוקה, ומעסיקים שמוכנים להעסיק אותם. בדרך, הוא עוזר להן ולהם להכין קורות חיים, להתכונן לרעיון, ולהיות בטוחים בעצמם בתהליך חיפוש העבודה. אז בעצם אני והפונים והפונות נמצאים בקשר. אני עוזר בכתיבת קורות חיים, תכנון לגבי איך מתראיינים, איך מחפשים עבודה. אנחנו גם בונים מאגר של מעסיקים שהם רוצים לתת הזדמנות לקהילה. מתוך הקשיים שעברה בשוק העבודה, ליאוז הצטרפה למרכז בתור רכזת הקשרים עם הקהילה. היא עוזרת לפנות את חברי הקהילה לפרויקט, בתקווה שיוכלו להשתלב בשוק העבודה כראוי. אני כן יכולה להחזיק את היד, כן יכולה לסייע מתוך מקום שמבין שזה בעצם מעמד מביך, קשה, בכל מיני רבדים. איך אני יוצאת, איך אני נתפסת, מה רואים, מה לא רואים. לבוא ולהגיד בעצם שהחשות האלה הם בסדר, ואני איתך או איתך, ונעבור את זה ביחד, ועד לעבודה המיוחלת. הניסיון לטשטש את זהותם של מוצרי התנחלויות עם מוצרים שמקורם בגבולות 67 בא לידי ביטוי גם בתחום הסחירות. הפלטפורמה Airbnb, אתר אינטרנט המתווך בין סוחרי יחידות מגורים לבין בעליהן וגובה עמלת תיווך. תייר שבא מחוץ, תייר שבא מבחוץ, חייב לדעת שהוא הולך לגור באדמה שנכבשה ב-67 ולפי חוק דיני הבזות אדמה שנכבשה. כל אחד שמשתתף או מעודד מישהו שגוזל אדמות כאלה, הוא מעודד את הפשע. בחסות Airbnb, המזכירים מסתירים מהסוחרים את העובדה שיחידות הדיור נמצאות בהתנחלות. כך תייר מחול יכול למצוא את עצמו מבלה סוף שבוע בהתנחלות, מבלי לדעת שהוא שותף לעבירה וגם מסכן את עצמו ומשפחתו. כשהגענו לדירה והתעניינו בהשכרתה, קיבלנו תשובות מהמזכירים שלא מופיעות באתר Airbnb. יש תקופות שקצת פחות נעים, ואת לוקחת בחשבון שיכולים לזרוק עליך אבנים. אנחנו בלילה חוזרים בכביש אחד. עדיף לא לנסוע בלילה. חס וחלילה יש לך תקלה באוטו. לא נעים להיתקע בשלחים באוטו. ראינו מלא כפרים, ראינו מחסומים בדרך. לא, זה מחסום של העיר, שזה לא מחסום רציני, אבל יש את המחסום שהוא בעצם הקו הירוק, המעבר לשלחים. אבל סך הכל אריאל בטוחה הרבה יותר מכל שאר הגדה. עצומה בינלאומית שצברה כ-140 אלף חתימות דורשת מ-Airbnb להפסיק את רישום הדירות בהתנחלויות. I don't know how this company talk about open-minded or talk about open chances to work with the international community. يعني we condemn this and the international community condemn this. This is violate human rights all over the world. התגובה של מלכ"ל Airbnb, אנחנו רוצים לעזור לפתוח את העולם, לא לסגור אותו. And we as a Palestinian we want to open the world and we want to cooperate with all over the world. But when they put an end for the occupation, we want to open the world for the occupier. We want to open the world for the people who kill us. We want to open the world who damaged our houses and build a house, they damaged our houses. Yeah, we ask this company to stop working with the settlers and supporting the settlers indirectly. שאלו את עצמכם, האם אתם רוצים לקבל מדינה חמאסית על כביש 6? אני אומר לכם חבר'ה, אם זה יקרה, אף מטוס לא ימריא מנתב"ג. תודה. נראה שגם הבחירות האלו, מה שזוכה ליחסי הציבור הכי טובים, אלו הסוגיות הביטחוניות. בעיקר בגלל הקמפיינים של המפלגות המובילות בסקרים. זה בהחלט בא על חשבון סוגיות חברתיות כלכליות שפשוט לא מדברים עליהן מספיק.
מעניין לבדוק האם הדור הצעיר שעומד לבחור לכנסת בפעם הראשונה, שוקל סוגיות כאלו אחרות כמו יוקר המחיה, כשהוא בדרך לקלפי. יצאתי לבדוק את זה בבית ספר אליאנס ורוני דלת בתל אביב, שם התקיימו פאנלים של המועמדים לבחירות והדמיה של ההצבעה. יש גם טיפול בעניים, שהיום יש מספרים מחרידים על מצב העניים בישראל. האם אתה חושב שזה משהו שצריך להיות במצע של כל מפלגה, כל מועמד לבחירות? מבחינת עוני וטובת מחייתם של האזרחים, אני חושב שצריך להיות במקום הראשון במצע של המתמודדים. אני דרשתי ואני דורש שמדינת ישראל תסתכל בעיניים לדור הצעיר שרוצה להיות מחר בבוקר עצמאי ורוצה לקום בבוקר ולדעת שיהיה לו מקום עבודה ושיהיה לו יכולת לקנות פה דירה במדינת ישראל. וכולנו מתעסקת בזה, תתעסק בזה, וזה מה שהיא עושה. צריך גם כמובן את הנושא הביטחוני שחוזרים עליו, אבל אליו אין הרבה שינויים. והעוני והרפורמות שיכולות לעבור הן מאוד רחבות, ועליהן צריך לדבר יותר. עוד לא נחשפתי לקשיים של יוקר המחיה, אבל משהו שכן מסובב את כולנו זה ביטחון. גם בתור תל אביבית, את מרגישה שעדיין סובב אותך הביטחון, הסוגיה הזאת? כן, ואני חושבת שגם הקמפיין של דרום שחור מאוד העלה את הנושא הזה, וזה משהו שהוא פשוט עלה לכולנו במודעות פתאום יותר. מפלגת גשר חרתה על דגלה מסיבות מאוד מאוד ברורות את הנושא החברתי, מכיוון שקודם כל, כמו שראיתם, אנחנו לא טוענים לכתר. אורלי לוי לא טוענת להיות שרת הביטחון, זה לא מעניין אותה ולא מעסיק אותה. יש לנו מצב מאוד מאוד מפורט שבראשו מצב הבריאות במדינת ישראל, החינוך במדינת ישראל, ודיור, ודיור ציבורי. סבתא שלי מחכה כבר 22 שנה לדיור ציבורי ועוד לא קיבלה, וזה מלחיץ, זה מפחיד שאין לך, אין פה כל כך עתיד עם הכלכלה, לפחות איך שזה הולך עכשיו. זה לא מתקדם לשום מקום, זה רק העניים נהיים עניים יותר והעשירים נהיים עשירים יותר, אבל באמצע מעמד ביניים מפסיד. ואני פוחד שעוד כמה שנים אני לא אוכל לקנות פה דירה, ולדעתי בקטע הזה גם הילדים שלי לא יוכלו לקנות פה דירה. יוקר המחיה זה משהו שהוא בעל חשיבות אדירה, ואני מאוד מקווה שיסדרו את המצב ושכן יקטינו טוב את הפער בין הפריפריה לתל אביב, למרכז, אבל העדפתי את הביטחון מאשר את יוקר המחיה. פחות יוקר המחיה. יותר הביטחון, ביטחון זה מה שחשוב כרגע. באיזשהו מקום, קודם כל ביטחון. אם אנחנו לא בטוחים, אז אפשר להיות בדירה, אבל מפה לה להתאים, כאילו. ואיך ככה הפידבקים בינתיים, מבני נוער, מאנשים אחרים? סך הכל אין ספק שמדובר באירוע חשוב. מאוד שמחתי לשמוע את העמדה של חלק גדול מהתלמידים, שאומרים שהיה להם קשה מאוד עם התרבות השיח של המועמדים ושל הנבחרים, שהייתה צעקנית. הרבה שימוש בסיסמאות, הרבה פעמים במקום תשובות ישירות לעניין, להסיט את תשומת הלב לרעת הצד האחר. זה יפה שתלמידים שמים לב לזה, שלא נסחפים לתוך השיח הזה, שחלק באמת מהשיח באמת היה כזה, לצערי. וזה שהם שמו לב, וזה שזה הפריע להם, אני חושב שזו הצלחה גדולה. והנה התוצאות. במקום החמישי, מפלגת כולנו עם 5.3%. במקום הרביעי, מפלגת מרץ עם 13%. במקום השלישי, מפלגת העבודה עם 15%, והליכוד מקום שני עם 18%. ובמקום הראשון זכתה מפלגת כחול לבן עם 38%. בשני בתי הספר זכו במקום הראשון והשני מפלגות כחול לבן והליכוד, כאשר התלמידים שבחרו בהם העידו שהשיקול הביטחוני הוא זה שהכריע. וכשזה קורה, המצב הכלכלי-חברתי שלנו בבעיה.